לי כאזרח דרוזי במדינת ישראל, אכפת לי מכל המצב וכל החוקים הזויים שהממשלה הזו מקדמת. אני מורה לחינוך גופני שאכפת לה מהילדה שלה ובדורות החדשים. אנחנו היום בתקווה להשפיע על מה שקורה במדינה. וחשוב לנו שהמדינה תמשיך להיות מדינה דמוקרטית, שכל אחד יכול להשמיע את הדעה שלו. אני חושבת תמציל, לא פי פרלמן ולא פי חכומי, אמרה ערבית וזיקית. אז אנחנו באים לשמור גם על הזכויות שלנו כאזרחים וגם על הזכויות שלנו כאזרחים. אני הון ליום, אנשי עונסורי ולהימה לפתרות טווילי, מתנן. בדיוק יצאנו מקפלן, בפעם השלישית שלנו ברצף שאנחנו לוקחים חלק פעיל במחאה, להשמיע את הזעקה שלנו, את הקול שלנו, גם בכל מה שקשור להפיכה המשטרית וגם לדרוש שנהיה אזרחים שווי זכויות במדינה.